אמרנו שאנחנו נעים פה בצירים של אבל טרי של הקיץ האחרון, לבין אירועים שקרו שנים רבות אחורה, נחזור לאלטלנה. נגיד שלום ליוסף נחמיאס. שלום יוסף. שלום קרן. דור שישי בירושלים, לוחם בצבא הבריטי נגד הגרמנים, לוחם באצ"ל ולוחם בצה"ל. והיום, עד היום, נמצא במוזיאון האצ"ל, נכון? עובד שם. נכון. אני אומרת שלום גם לפרופסור אודי לבל, שהוא ראש המחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת אריאל, ומומחה גם לזיכרון והנצחה, וספציפית יותר גם בסיפור הזה של אלטלנה. שלום פרופסור לבל. שלום רב. יוסף, בוא נתחיל מהסיפור האישי שלך. הסיפור שבסופו של דבר מגיע לרגע שבו אתה נמצא על אלטלנה עצמה, על הספינה. אני דור שישי ירושלים, 10 אחים ואחיות, 2 בפלמ"ח, 3 באצ"ל. אני חניך בית"ר, איש אצ"ל מצעיר מאוד, והתגייסתי לצבא הבריטי גם בצעיר מאוד, כי ארץ ישראל הייתה בסכנה גדולה. נלחמתי בגרמנים, חזרתי לארץ והמשכתי בפעולות האצ"ל בעת ובעונה אחת שאני בצבא הבריטי. ובאחד הפעולות נתפסתי, נידונתי למוות על גייס חמישי, ושם למעלה לא רצו אותי כל כך מוקדם, לא איזו לא צוטן לאורק, כי האצ"ל חטף 5 קצינים בריטים וזה הציל את חיי. ישבתי בכלא 13 חודש, ואז ברחתי מכלא אקו ברביעי למאי 1947, וחזרתי חזרה לחזית באצ"ל, נלחמתי בבריטים עד מלחמת הקומיות ותש"ח, ותש"ח נלחמתי בפורע והפולש הערבי, בתחילה בשירות הארגון הצבאי הלאומי, לאחר מכן בשירות צה"ל. הייתי מפקד פלוגה באצ"ל. קצין המבצעים עמיחי פגלין גידי, שעל שמו מוזיאון האצ"ל בתש"ח בשפת הים, הכניס לי סוד עניינים. אבל יש לנו אונייה בדרך עם 940 נערים ונערות שאומנו על ידי אנשי אצ"ל, מאלה שיצאו ממכונות המוות, ועליה נשק רב, ואם בדרך ברשות ממשלת ישראל, האונייה תגיע לכפר ויטקין. אני רוצה שתגיע לשם הפלוגה שלך בלי נשק, רק לעבור לפרק את האונייה. אני מגיע לכפר ויטקין. ואני רק, אני רק פותחת כאן סוגריים. אני לא שומע. אתה שומע אותי? שומע אותי כאן? עכשיו כן. אני רק אפתח כאן סוגריים שברקע יש אימות מאוד גדול. כן, באותם ימים ממש, בין ההנהגה של המדינה שבדרך ובן גוריון, על גבולות של עצמאות של הארגון, של הפלמ"ח, של האצ"ל, והגעתה של הספינה היא בעצם, היא נכנסת לתוך האימות הזה. חשש מאוד גדול לכאורה, כן, מעצמאות של האצ"ל, וחשש באצ"ל, אני מניחה, מפגיעה, מדריסה. זה נכנס לתוך הדבר הזה. דבר ראשון, לא היה עימות מהאצ"ל נגד הממשלה. כי האונייה הייתה צריכה להגיע לפני הכרזת המדינה. וכשהאצ"ל פנה לממשלת ישראל שיש האונייה בדרך, וכך וכך נשק, הכל אנחנו מעבירים לממשלת ישראל, אבל אנחנו מבקשים 20% מהנשק ליחידות שלנו בירושלים. כי מכיוון שהיה הסכם בממשלת הזמנית למחתרות הגנה אצ"ל ולח"י, איפה שאין שלטון ישראלי, המחתרות ממשיכות להתקיים. ירושלים בינלאומית. כן. 3 המחתרות מתקיימות שם מחוץ למסגרת צה"ל. יוסף, אני קוטעת אותך ממש לחצי דקה, לצערי, אנחנו צריכים ללכת לעדכון החצי, ואני קוטעת את הסיפור המרתק, אנחנו מיד חוזרים אליך. 9:31 כבר ועוד 30 שניות, עדכון החדשות מירושלים, שלום יצחק איתן. שלום. ב-11 לפני הצהריים תשמע צפירה של 2 דקות, ואחר כך יחלו טקסי זיכרון בבתי העלמין הצבאיים ובאתרי ההנצחה ברחבי הארץ. אירועי יום הזיכרון יסתיימו בערב עם לילת יום הזיכרון,
ופתיחת חגיגות יום העצמאות ה-67. סנטורים משתי המפלגות בארצות הברית קוראים לנשיא אובמה לכונן אזורים בטוחים בסוריה כדי להבטיח העברת סיוע הומניטרי לנפגעי המלחמה שם. בבורסה בטוקיו חצה מדד ניקי רף של 20,000 נקודות בפעם הראשונה אחרי 15 שנים. צעיר בן 23 מביר אל-מקסור נדקר הלילה ונפצע קל. הוא הגיע עם חברו למרפאה מקומית בשפרעם. צעיר בן גילו נעצר בחשד לדקירה. התחזית, קר מהרגיל בעונה. זה עדכון החדשות. 9:32, אנחנו בשיחה עם יוסף נחמיאס, לוחם באצ"ל, ואחר כן בצה"ל, פרופסור אודי לבל. אמרנו, אלטלנה הייתה בעצם השיא במתח. אני אגדיר את זה בין הרצון של הממשלה לקבוע שלמדינה יש מונופול על השימוש בכוח צבאי, לבין הרצון של הארגונים הפורשים לשמור, לשמר כוח והשפעה, אבל לא ניכנס לוויכוח הזה עכשיו ונחזור לספינה. טוב, כפי שאמרתי, אני באתי לכפר ויטקין לפי הוראות קצין המבצעים של האצ"ל. אנחנו כבר היינו, וחלק גדול מאנשי האצ"ל כבר היו בצה"ל. אנחנו כבר היינו בשלבי התפרקות. אני לא הלכתי עוד לצה"ל כי רציתי לעלות לירושלים. אני ירושלמי, רציתי להיות בירושלים. עכשיו הגעתי לשם עם הפלוגה שלי, בלי נשק, קיבלתי הוראה לבוא בלי נשק לשם. על מנת לפרק את האונייה. אני פוגש שם פלוגות של ההגנה, של הפלמ"ח, פליאם, אנשי מחמורת, אנשי צה"ל בחיתוליו, וגם את היחידה של אשתי יפה, זכרונה לברכה, גם לוחמת אצ"ל, וישבנו שם שבט אחים גם יחד, מימות המשיח, אנשי פלמ"ח וצה"ל ביחד, צ'יזבטים מפה עד הודעה חדשה לפלמ"ח, צ'יזבטים בלי סוף. ישבנו שם וחיכינו שהאונייה תגיע. זה היה בזמן ההפוגה. הפוגה זו שביתת נשק זמנית שאף לכוח, אף כוח אין לו רשות לקבל תגבורות ולהעביר עמדות. לאום היה להם מטוסים קלים שטסו בכל הארץ לוודא שלא מעבירים עמדות. האונייה הגיעה בשלוש לפנות בוקר. הורדנו דבר ראשון את 940 נערים ונערות שאומנו על ידי אנשי אצ"ל באירופה ושלחנו אותם באוטובוסים. ביקשנו אונייה שתצא לעולם תחזור בחושך כי חששנו. אם נתחיל לפרק את האונייה כעת, אז יהיה אור יום והאום יגלה אותה. והמתנו שוב כל היום על החוף. האונייה הגיעה 7-8 בערב, ולקיתי במילה באיזה שעות. והסתערנו עליה אנשי פלמ"ח, אנשי פליאם, אנשי מחמורת, אנשי צה"ל וחיתוליו, אנשי אצ"ל, כתף אל כתף מורידים נשק יקר מפז לחוף. עבדנו 4-4.5 שעות ביחד. פתאום אנחנו מרגישים שאנחנו אנשי אצ"ל לבד שם. התגנבות יחידים, אחד אחד הסתלקו להם, אנשי פלמ"ח, אנשי צה"ל וכולם. ואנחנו נשארנו לבד. מפקדנו מנחם בגין עשה לנו מסדר, וככה הוא היה מדבר לנו, אחי היקרים, לא יודעים למה הם עזבו, אבל אני אמשיך לפרק את האונייה לבד. הוא לא גמר לדבר, נפתחה עלינו אש חזקה מאוד מהגבעות מסביב. מאנשי הפלמ"ח שישבנו איתם יומיים יחד. ושטחנו על הצפה ובגין רץ בינינו ואומר לא לענות באש. חורבן בית ראשון ושני יהיה בגלל שנאת חינם, לא יהיה חורבן בית שלישי. תשכב המפקד, תשכב, הוא לא, הוא רץ לוודא שאנחנו לא יורים חזרה. יעקב מרידור, שהיה סגנו של בגין, זכרונם לברכה שניהם, ופגש אותי, לא חיפושתי במיוחד, פגש אותי, אמר, יוסקה, קח את הזקן, תעלו לאונייה, תצאו ללב ים, תמתינו שם להוראות. הוא לא רצה ללכת, הוא אמר, לא, אני אשאל פה עם הבחורים. אשתי, זכרונה ברכה, יפה, לקחה אותו מצד אחד, ועוד בחורה אחת, שולה סלון, עם זכרונה ברכה, לקחה אותו מצד שני, ואני מאחורנית, דחפנו אותו לתוך סירה, ועלינו לאונייה ויצאנו לב ים. שם הוחלט שאנחנו באים לתל אביב. באנו לתל אביב עם דגלים לבנים, רמקולים חזקים, מבקשים מסע ומתן, לא רוצים מלחמת אחים. במקום לדבר איתנו, נפתחה עלינו אש תופת. ובגין על גשר הפיקוד לא לענות באש.
חורבן בית שלישי לא יהיה. והוא אמר זה בכמה שפות, כי הצוות של האונייה היו מכל מיני לא מאמנים שם. ואנחנו לא עונינו באש. והנה התותח פגע בנו. בן גוליון קרא לו התותח הקדוש. אמר כשיבנה בית המקדש בירושלים, את התותח הזה צריכים לשים בית המקדש בירושלים. האונייה מתפוצצת. בגין על הסיפון נותן פקודות, אבל המפקד קפוץ. הוא אומר, אני הקברניט, אני קופץ האחרון. תסלח לי המפקד, אתה קברניט של עם ישראל, לא של האונייה. יש קברניט לאונייה, שהוא מתפל בכל. לא, לא, אתם קופצים, אני קופץ האחרון. לקחתי שניים או שלושה בחורים, בכוח הלבשנו חגורת הסלה, וזרקנו אותו למים. על בגין. סליחה? על בגין. את בגין, כן. כן. ואחר כך אני אומר לאשתי לקפוץ, אשתי אומרת, אני לא יודעת לקפוץ, לשחות, תקפוץ אותה, תחכה לי במים. אני קפצתי, היא קפצה אחריי, אני קפצה בחזה שחיית, שחיית גב, כל פעם שאני מיד לשחייה, צור יריות לכיווני. אני מציא את הגופייה הלבנה שלי, ואני מנופף עם הגופייה הלבנה עוד יותר לכיווני אש. גיליתי דינגי. דינגי סירת הצלה של אוניות צבאיות. חישוק כזה משם, בלי תחתית למטה רשת. הילאתי את אשתי ואני עולה ואנחנו מתרחקים. אני רואה חמישה שוחים בקבוצה. קראת להם שיבואו. אחד בא לטפס לדינגי, חטף צרור יריות בראש וירד למצולות. שני רים את היד, חטף ביד צרור יריות, אשתי עם חולצה. סחבנו אותו לסירה, אשתי עם חולצה, שלבול של חולצה. עצרה לו את הדם, מסתבר אלה חמישה מתנדבים מקובה שבאו לעם ישראל, לארץ ישראל לעזור לעם ישראל. ואני חייבת לשאול, איפה אחיך בשלב הזה? אחי, יותר מאוחר, אני הסתבר לי שיבות חטיבת הראל, אחי שלום, אמרתי, אנחנו שני אחים בפלמח ושלושה באצל, אחי שלום, בחטיבת הראל, הוא אומר, נגד מי נלחמים פה? אמרו, נגד האצל. משתגעתם, אני לא נלחם נגד יהודים, הסתלק ולך למחבוש. סירב פקודה. סליחה? סירב פקודה. סירב פקודה לא ולך למחבוש כן. על סילוף פקודה. אגב, הוא לא היה היחיד, גם... כן, היו גם אחרים, היו כן, סירובי אבל... פקודה נוספים, גם בחיל האוויר ניסו למצוא מישהו כן, שיפציץ את האונייה. כן, אני הייתי באלעל יותר מאוחר, והיו טייסים ממחל. כן. באלעל, ו... אחד סיפר לי, אתה יודע, אני באתי לעזור לעם ישראל ללחם נגד האויב הערבי, ופה קיבלתי פקודה להפציץ את האונייה, סירבתי פקודה, הוא אומר. כן. אני לא הסכמתי להפציץ את האונייה. עד כמה הדבר הזה, א', אתה מספר את זה במילים חיות, כאילו זה קרה רק אתמול, כן? אתה זוכר כל פרט, אז ברור כן. לי שאתה חי את הדבר הזה לחלוטין. אני כבר 29 שנים איש עדות פה באצל, ואני מוסר על כל הפעולות שאני השתתפתי, גם נגד הבריטים וגם נגד הגרמנים, ויש לי סיפורים גם נגד הגרמנים שאני פעלתי. ואחר כך אתה הולך ואתה... זאת אומרת, אבל ברור לחלוטין, אתה אומר, ברור לכם לחלוטין כל הזמן שאתם חלק מהמדינה שבדרך, שאתה, נכון. שזה לא, שאין פה, שלא יכול להיות אימות ביניכם לבין, לבין הפלמ"ח. לא יכול להיות. אני גמרתי את... את הצבאיות שלי, את הצבא שלי, ביחידת תפתח של הפלמ"ח. מכיוון שכשאני, חיל הים עצרו אותנו, את אשתי ואותי לקחו למחמתי חיל הים, שזה היה ברחוב אלין במספר אחד, עד הבוקר ישבנו שם, ריטובים, אפילו מגבת לא קיבלנו להתנגב. בבוקר בא משטרת ישראל שלה קוקמה ולקחו מאיתנו תבואות אצבעות. ושחררו אותנו. בוא תישאר איתנו, אני רוצה לשמוע מפרופסור לבל ברשותך. אודי, אתה איתנו, אתה מקשיב מאזין כמוני מרותק, נכון? לחלוטין. לחלוטין, כן, זה ממש, זה כמו לראות סרט מול העיניים. ואחרי הדבר עצמו, יש את הקרב על ההנצחה ועל הזיכרון, נכון? נכון, ובואו נקרב את הסיפור עוד יותר לחלק גדול מהמאזינים. אנחנו מדברים על מטרים ספורים מחוף הים, חוף ראשון בתל אביב. חלק גדול מהמאזינים שלך מכירים את המקום הזה היטב. זאת אומרת, אפילו לא באיזשהו מקום ארכאי אי שם. מדובר פה על אונייה שהיריות אליה הם מהחוף. חוף שרובנו, לפחות מי שתושב גוש דן מכיר אותו היטב.
ובהחלט, בהחלט יש פה אתגר עצום לאיך הולכים עכשיו להשאיר את הסיטואציה הזאת שגבתה 19 חללים, חלקם חיילי צהל כבר מגויסים, שרצו כחיילים לשם ובאמת מצאו את עצמם במבוכה גדולה, עם מי אני, נגד מי אני, למה אני כאן, וחלקם אותם עולים שהגיעו אל האונייה, איך מותירים את הפצע הזה בזיכרון הקולקטיבי? זה בעצם דבר שמתחיל, אם את שואלת אותי, דקה אחרי שהסיפור הזה מסתיים. קודם כל, בגין כמובן כל השנים קרא ביחד עם אנשיו ועם הקולות שכרגע שמענו מיוסקה, לוועדת חקירה, כי באמת הניסיון של בן גוריון, שאפשר לדון שעות, מן הסתם לא נעשה את זה כאן, האם הוא הוטעה וחשב שיש פה כוונת השתלטות, האם הוא באמת דווקא כמקרים קודמים שבהם הוא נהג סביב רצח ארלוזרו וסוגיות אחרות, ניסה באמת לייצר איזושהי קרימינליזציה של כוח פוליטי חדש ולהוציא אותו מחוץ למחנה. בזה כבר לא נדון כרגע, אבל זה שווה דיון. בגין באמת טבע כל השנים בצורה אובססיבית ועדת חקירה. ועדת חקירה, כי הוא ידע שבן גוריון בפועל, בין אם במכוון ובין אם לא במכוון, בעצם יצר לו עכשיו כאן, ביום הראשון שמדינת ישראל בעצם קמה, עוד קין, איזושהי סטיגמה שתחתים אותו ואת כל אנשיו, והיה משוכנע שלכך זה גם יועד, כאנשים שלא ראויים להיות חלק מהשלטון, לא ראויים להיות חלק מהדמוקרטיה הישראלית, לא מכבדים מרות, באים להשתלט על המדינה. בואי נפתח סוגריים ונאמר שאם 900 אנשים שחלקם הגדול באו מהמחנות וחלקם מהמחנות הגרועים ביותר עם שום הכשרה צבאית אלמנטרית ועם כמות נשק לא איתם היו משתלטים על המדינה שבדרך ולא משנה כמה חלשה היא הייתה. זאת אומרת, בוא נגיד, אם מה שהיה על המשחטת הזאת לא הולכים לבצע פוטש צבאי במדינה. זה צריך להגיד ולסגור סוגריים. כן. ובאמת בגין שנים מנסה לבקש מבן גוריון לפתוח את הסיפור הזה לוועדת חקירה. בן גוריון כמובן לא מוכן, ואלטלנה משמשת את בן גוריון בכל קמפייני הבחירות שלו עד 63 שהוא פורש, כסמל ודוגמה לכך שבכלל אין מה להצביע לחירות ולתפוס אותה בכלל כלגיטימית. כן, אנחנו זוכרים את הביטוי בלי חירות ומקי, כי היא בכלל לא חלק מכיבוד הממלכתיות והדמוקרטיה והמרות הישראלית. כלומר, יש שימוש באירוע הזה, כן? שאנחנו לא... עצום באירוע הזה. עכשיו, השימוש הזה הוא לא רק שימוש מקרו, הוא כמובן גם שימוש מיקרו. זאת אומרת, יש פה גם סך הכל אנשים. אנשים שחלקם איבדו את חייהם, וזה אנשים צריכים להדגיש שעל פי חוקי מדינת ישראל הם אמורים להיות חללים צבאיים. מדובר על אנשים שהיו על הסיפון, שמבחינתם באו כדי להביא נשק, כדי להילחם בצבאות הפלישה, בדיוק מה שחוקי הנספים דורשים כדי שתוכר כחלל צהל, הרי חיילו את חללי הגנה רטרואקטיבית. אז זה נכון שלא חיילו את מי שהיה אמור להשתתף בקרבות כנגד הבריטים, כי זה גם היה איזשהו מאבק שבן גוריון רצה למחוק מספרי ההיסטוריה, אבל מי שהיה אמור להשתתף ולהביא נשק בהפלה ואנשים לטובת המלחמה בערבים היה אמור להיות חלל צהל. ההוראה הראשונה, ממש הראשונה, איך אומרים, שבן גוריון מתחיל להקים את הפרויקט הזה שנקרא בית העלמין הצבאי, ואני אצטט לך, משרד הביטחון לא יטפל בהקמת המצבות לחללי אלטלנה, ויראה את קבריהם שמצויים בבית העלמין בנחלת יצחק כמחוץ לחלקה הצבאית. עכשיו, ההוראה הזאת שיצאה מבן גוריון היא הוראה שהמוטו שלה הוא מאוד ברור, הם לא יהיו חלק ממגש הכסף. כן, זה ממש לא מחוץ לגדר. הם לא יהיו חלק מבית העלמין הצבאי, אבל מה שעוד יותר מדהים זה דה פקטו איך בכלל מיישמים אותה, כי האנשים האלה נקברו בבית אלמין, בנחלת יצחק, את יודעת, ליד הרבה קברים אחרים, איש פלמח ואיש הגנה ואדם פרטי. זאת אומרת, לכבוד יום הזיכרון הראשון, היה צריך, בגלל ההוראה הזאת של בן גוריון, וזה מתועד גם בצילומים, להתחיל להביא חבלים ולמתוח אותם סביב קברים מסוימים של אנשי הגנה, אבל להוציא את הקברים שהם אחד ליד השני של חללי אלטלנה, כדי שחס וחלילה לא יהיה מצב שגם על מצבה של אלטלנה יהיה דגלון, יעמוד לידו חייל צה"ל ויהיה עליו את סמל מדינת ישראל. ובאמת בהוראת המשטרה הצבאית נעקרו כל מגני דוד וסמלי צה"ל מאותן מצבות, והאצל נאלץ לשים עליהם רק את האותות של האצל עצמו. אז ככה,
הפרויקט הראשון היה באמת להוציא את הסיפור הזה גם מהזיכרון הקולקטיבי הגדול, לא להסכים לשום ועדת חקירה שתספר מה היה שם באמת, אבל גם לא לתת למשפחות האלה חס וחלילה להיות חלק ממשפחת השכול ולתת להם קברים צבאיים. הדבר המעניין ביותר, אם אני יכול להמשיך לסיפור לדעתי הכי מדהים, היה שנה לאחר האירוע המצייר הזה, כשבן גוריון מביט מחלון חדרו בבית האדום שם ברחוב ירקון, שבאמת ממנו רואים את חוף רישמן, ומגלה לתדהמתו שנוער ביתר עושה בהנהגת בגין טקס של שנה לנופלים. ופתאום הוא מבין, ובן גוריון צריך להגיד עליו הרבה דברים, חלקם ראויים, חלקם ביקורתיים, אבל את הכוח של תרבות הוא הבין היטב. ופתאום הוא הבין באמת שתנועת החירות עוד עלולה להפוך את המקום הזה למקום של עלייה לרגל, מקום ויקטימולוגי, מקום שבו יהיה אפשר להפנות כנגד ההנהגה את התוקפנות שלה, את חוסר המעצורים שלה. ובעצם באותו יום בן גוריון קורא למשרדו בפעולת בזק, שאני תיארתי אותה בחלק מהמחקרים שלי, החומר מצוי בארכיון צה"ל, וחלקו עוד לפני שכולו נחשף כבר פורסם, חלקו גם בספר של שלמה נקדימון על אלטלנה, ובעצם יוצא לדרך באותו יום מבצע עצום בגודלו, שתוקצב בעשרות אלפי לירות, שאז היה סכום המון הרבה. כסף בשביל המדינה הענייה הזאת. המון כסף של מדינה שנמצאת במלחמת שחרור. והמבצע הזה נקרא מבצע פירוק אלטלנה. בן גוריון מזמן לחדרו לא פחות ולא יותר את מפקד חיל הים, ומורה לו, עליי להורות לך לפנות את שיערי האונייה אלטלנה שעומדת על הסרטון בחופה של תל אביב. את העבודה יש לבצע במהירות, יש לפרק את השלד ולהוציאו מן המרחב. זאת אומרת, ממש הוא לא רצה לראות שם את האונייה יותר. ובעצם מה שמתחיל מאותו רגע, זה אולי קצת יישמע קומי, למרות שהמשמעות של זה היא קצת טרגית, זה איזשהו ניסיון שלקח לא פחות משנה וחצי להעיף את האונייה מהמרחב הציבורי. זה היה פרויקט עצום, כי זאת משחטת עצומה, ספינות של חיל הים נקראו כדי לגרור אותה ללב ים. הם חזרו חזרה, כי הם היו מלאות באוויר, ולכן זה צף. בן גוריון שכר את החברה ההסתדרותית עוגן, שניסתה לפרק את זה, היא שכרה מומחים מארצות הברית, הם הגיעו ורצו לחדור חורים כדי שזה ישקע, אבל החורים יצרו שם פעולת נגד וזה עלה בחזרה, הגיעו משאבות מיוחדות מאיטליה, הגיעו קבלנים פרטיים שבן גוריון מתחייב עליהם במסמכים, שוב, הם מצויים כולם בארכיון, שאם הם מפרקים את המתכות, הם יכולים לקחת אותם לעצמם. יש פציעות עצומות של אנשים שהיו המון מושקע כדי למחות כל זכר של הספינה הזו. באו חברות פרטיות מארצות הברית, הם ראו שיש כיסי אוויר, לקחו ייעוץ מהצבא האיטלקי, ובן גוריון כל כמה חודשים, זה מדהים לראות את זה, הוא מבקש דיון והוא דופק על השולחן, למה הדבר הזה עדיין נמצא כאן? עד שבאמת בסופו של דבר המומחים הבטיחו לו שהדבר הזה יסתיים, ושוב, מתי תיתנו לי ליהנות מכך שהאונייה תורחק מחופי תל אביב ותצלול לתהומה, הוא שואל את מפקד חיל הים כבר בשנת 49, בסופו של דבר זה קרה, האונייה פוצצה לחלוטין, זאת אומרת, לא נשאר שריד גם ויזבילי שאפשר סביבו להתארגן וליצור איזושהי הנצחה. אני לצערי, למרות שזה מרתק, אני צריכה לקדם אותך קדימה בכרונולוגיה, כי תכף פשוט נגמר לנו הזמן. אז רק בוא נלך לשינויים, ככה ממש בדקה שנותרה לנו, זה משתנה עם השנים, אוקיי? יש הכרה במשפחות החללים. תראי, בוא נגיד ככה, כמובן אפשר לדבר גם על משפחות החללים, שבן גוריון גילה בטעות שכמה שנים איזה איש צהל מקבל שם התמלוגים שהוא מת בדרכו אל האונייה, אז סוללים רטרואקטיבית את כל התמלוגים של אימא שלו. התעללויות נוראיות. שזה בלתי נתפס אגב, אתה שומע את זה ואתה אומר לעצמך, במה התעסקו? תראי, הסיפור הזה הוא כמובן סימפטום למשהו הרבה יותר גדול, לקרב על הזיכרון, להרחקת בכלל כל חללי אצ"ל מהזיהוי מלחמת העצמאות, אבל פה בעיקר, כי באמת יש פה גם תחושות של אולי קצת בושה, ואולי קצת כעס, ואולי גם היה פה איזשהו אקטינג אאוט להפציץ אונייה בידיעה שבגין אליה, לא יודע, זה כבר עסק שהוא גם היסטורי, גם משפטי, גם פסיכולוגי. ללא ספק אפשר היום לומר שהנרטיב של אלטלנה התהפך, ואולי איתו בן גוריון בקברו. זאת אומרת, אם אלטלנה נועדה להראות למשך שנים שבן גוריון הוא הממלכתי ובגין עשה מעשה אלטלנה, כלומר עשה מעשה חתרני, אנטי דמוקרטי, אנטי ריבוני, והוציא את עצמו בכך מהכלל, עם השנים
בגין פתאום הופך להיות הקורבן ולא התוקפן, וכשאריאל שרון למשל נועם ערב ההתנתקות, הוא קורא למתנחלים לעשות מעשה הצילי כמעשה בגין, ולא לפרק את העם. וכשיש סיטואציות אחרות ורוצים שקבוצות יהיו מאופקות יותר ודמוקרטיות יותר וידעו לספוג גם מתח, קוראים להם לעשות מעשה בגין ולא לפלג את העם. זאת אומרת, עם השנים באמת התהפך הנרטיב של אלטלנה, ומתוקפן פתאום חירות ובגין הפכו להיות הקורבן האצילי, שנמנע להילחם גם כשכפו עליו איזושהי סימולציה כזאת שניסתה בכוח להוציא אותו אלים ואנטי דמוקרטי. ואני חושב שבצורה פרדוקסלית זה סוג של ניצחון, כי זה לא רק אמת היסטורית שיצאה החוצה, בטח לשיטתם של אנשי חירות, אלא גם סוג של מורשת שממסגרת אותם דווקא בצורה מאוד מאוד אצילית וחיובית. אני מאוד מודה לשניכם. זאת הייתה שיחה היסטורית מרתקת. יוסף נחמיאס ופרופסור אודי לבל, תודה רבה שדיברתם איתנו הבוקר. תודה לך. תודה רבה.